חוזר לו שיר וניגון והוא מתנגן ערב ערב שר ומנגן שוב אותו אולם ואותם השירים כולם על הבמה אני ניצב אולם כן אני אומר שוב לעצמי ומדקים שזה הלילה שהכי חשוב להם וגם מזה עשו בכלל להתעלם זה לא נורמל שכל החברים קופצים עובדים אל על אז אני שר להם כמו בקרנבל דספס דלקום זה השיר שתזכרו אותו בכך טוב חצוצה גיטרה סקספון וקרטו ואני צועק במיקרופון מזל טוב דספס דלקום זה הלילה שחיכיתם לו בלי סוף הצלילים שרים ומנגנים שרק טוב ואני צועק יותר חזק מזל טוב חצוצה גיטרה סקספון וגם טוב ואני צועק במיקרופון מזל טוב מזל טוב מזל טוב דספס דספס מזל טוב כל החברים שרים ומנגנים מזל טוב שמי לך היה לכבוד החתן ולכלה מזל טוב מזל טוב דספס דספס מזל טוב כל החברים שרים ומנגנים מזל טוב שמי לך היה Section 1, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. Section 2, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7, 8. Section 3, 1 and 2, 3 and 4 and 5. 6, 7, and 8. Section 4, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. 2월, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7, 8. 1 and 2, 3 and 4 and 5, 6, 7 and 8. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. 3월, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7, 8, 1 and 2, 3 and 4 and 5, 6, 7 and 8, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. 4월, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. 1 and 2, 3 and 4,
five and six, seven, eight, one and two, three and four and five, six, seven and eight, one and two, three and four, five and six and seven and eight.